האיש הזה. כן. איך הכל מסביבי פתאום עומד ליפול, אני לא יכול להחזיק את זה כמו גדול. כבר מאתמול כל הפה שלי באלכוהול, זה עוד מכשול שבוחן אותי, אני לא אפול. התגעגעתי למיכל, זה טוב, זה טוב, שלא רואה אותי ואין בכלל מחבר לך מרגינות ואולי כמה שורות שירגשו אותך. על הלב שלי נשקל כבד נורא, האם אוכל להמשיך לכתוב שירים ולשחק בין המילים רק לא איתך. איך הכל כל כך מפחיד אותי את מי לשאול, זה קורא לשאול, מה זה? זה טקסט. האם אפול? וואו, צועק חזק נורא ואין לי קול. אצלי בראש עינייך ים כחול, אני לא יכול להתפרק לי כמו ארמון בחול. התגעגעתי למיכל, השיר הזה הורג אותי, שלא רואה אותי ואם בכלל מחבר לך מרגינות ואולי כמה שורות שירגשו אותך. ביום שאתה פותח הופעה, אני אומר לך פה, אני קונה 10 כרטיסים. אני, שמע אחי, איזה טקסט, איזה שירה. מה זה היה? לא ברור. אני אגיד לך בדיוק מה זה. פיור אומנות, פשוט אומנות. הטלוויזיה של ישראל. 12.